שלום ובוקר טוב לכולם. אני מנורה, וזה הפרק השלישי בשרשרת שמביאה את סיפורי המפונים. והיום החלטתי להזמין את אילנה מויאל, שותפתי לדרך, אשת חינוך, מנהלת בית ספר עוזיאל בקריית שמונה, מעוררת השראה, ואני מאוד שמחה, אילנה, שהסכמת להתארח פה היום. ספרי לנו בבקשה מעט על עצמך. בוקר טוב, תודה מנורה על ההזמנה. אני כל כך שמחה שבאמת ניתנה לנו ההזדמנות הזו להיפגש ולספר לכולם את סיפורם של המפונים, שזה סיפור שקצת בגלל כל ההתרחשויות בארץ איכשהו נדחק לפינה, ואני מרגישה שחשוב מאוד מאוד לשים אותו על סדר היום ולספר לכולם גם את מה שעובר עלינו, לאו דווקא בצד השלילי של זה, כי אנחנו ברוך השם לקחנו את זה גם למקומות הטובים, אבל חשוב שידעו שאנחנו לא נמצאים בבית. אז כמו שהצגת אותי, אני תושבת קריית שמונה, יש לי 3 ילדים, מנהלת בית ספר עוזיאל, מרחוק השנה, כבר אוטוטו מתחילים את השנה השנייה של הלמידה מרחוק, ונמצאת גם כאן במלון לידי שטרן, שיש כאן באמת קבוצה ברוך השם איכותית וטובה, שהבינה שאנחנו כאן כנראה כדי להישאר לא מעט זמן, והחלטנו לבנות לנו איזשהו הוואי מיוחד פה במלון. תודה רבה אילנה, ואני רוצה לדעת כמה דברים בבקשה ברשותך. איך זה לנהל בית ספר מרחוק? מה האתגרים שאת מתמודדת איתם? מה המצב של התלמידים בתקופה הזו? אז באמת אחד האתגרים הגדולים שעמדו בפניי, חוץ מאשר הפינוי ולעזוב את הבית, את המקום הבטוח שלנו ולעבור למקום אחר, זה באמת איך עושים את זה, איך מנהלים בית ספר כשהתלמידים מפוזרים מים סוף עד ים כנרת, ממש בכל הארץ. בית הספר שלנו יש 350 תלמידים שנמצאים ב97 בתי ספר שונים בארץ, ובהתחלה זה היה נראה בלבול אחד גדול, איך עושים את זה? בכל זאת זה היו כאילו תלמידים שלי, צוות שלי, ופתאום את צריכה כאילו כמו אימא שמתפזרת לכל כך הרבה מקומות בארץ, וברגע שהבנו שאנחנו נצטרך לשמור על קשר באמת עם כולם, ניסינו למצוא את הדרכים איך אנחנו נמצאים בקשר עם כל תלמיד ותלמיד באשר הוא בארץ. כמובן שנעזרתי בצוות המורים והמחנכים שהכנו לנו איזשהו פורמט כדי שנוכל באמת לשמור על קשר עם כולם, ונוספו לנו ההורים שאם עד עכשיו הם היו רק אנשי הקשר שלנו עם התלמידים, היום היינו צריכים כאילו לראות את המכלול, כאילו טיפלנו ממש במשפחה שלמה, לא רק בתלמיד עצמו. צריך להבין שבהתחלה היה המון כעס של ההורים ובלבול מזה שהילדים שלהם בהתחלה גם לא היו במסגרות, אבל שמרנו איתם על קשר, בהתחלה למידה בזום, במפגשים שעשינו מדי יום, ואחר כך מפגשים שבועיים, ודאגנו לשבץ כל תלמיד במקום שבו הוא נמצא, לשבץ אותו בבית הספר ולעמוד בקשר עם בתי הספר שבו התלמיד נמצא. יכולה לומר שהיו כמה וכמה סוגים של קליטה. היו בתי ספר שמיד קלטו את התלמידים והבינו שהם חלק מתלמידי בית הספר, ודאגו לכל מחסורם, ובאמת ניסו לשלב אותם בעיקר בקטע החברתי, שבכל זאת זה ילדים רכים שפתאום פוגשים מסגרות אחרות, זה כבר לא אותה מסגרת שאליה הם היו רגילים ומכירים, ומבחינה חברתית וגם מבחינה לימודית, לפעמים המצב הלימודי לא היה בדיוק באותו שלב, גם בכל זאת היה לנו איזשהו חודש כמעט שתלמידים לא למדו, אז באמת היו בתי ספר שלקחו את זה בצורה כזו, והיו בתי ספר שעד יום האחרון של הלימודים, אם הייתה איזושהי בעיה עם התלמיד, הם עוד היו מתקשרים אליי ואומרים, תקשיבי, הוא צריך עזרה בקריאה, הוא צריך עזרה בחשבון, צריך להשלים לו. אז היו כל מיני סוגים, אבל על פי רוב אני יכולה לומר שבאמת קיבלו אותם בזרועות פתוחות, תלמידים הרגישו
מאוד מאוד בסדר. כמובן שתמיד הם רצו, בכל מפגש שהיה לנו, הם רצו הביתה. הם רצו את בית הספר, למקום המוכר. כל הזמן אני שואלת, מתי חוזרים לעוזיאל? אבל זה לא בגלל שהיה להם רע, אלא בגלל שהתהליך היה אחר. ובאמת ניסינו כל הזמן לשמור על קשר עם התלמידים. היו לנו גם שני מפגשים גדולים שבהם נפגשנו כל התלמידים ביחד, אחד עשינו בחריש באמצע השנה ואחד בקיבוץ, בקיבוץ לוי לקראת ממש סיום, ששם באמת פגשנו את התלמידים וההורים. זה היה כל כך מרגש וכל כך כיף לפגוש את כולם, ועם הרבה תקווה שנחזור לשגרה. מנורה, יש עוד משהו שהיית רוצה לדעת על התלמידים? על התלמידים קיבלתי, סיפרת הכל, אבל איך זה לנהל צוות מורות מפונות? דיברנו על התלמידים, אבל לא על המורות. אז זה באמת אחד האתגרים והמשימות שעמדו בפניי, זה חוץ מאשר לשבץ את התלמידים, לשבץ את המורים במסגרות שבהם, במקום שאליו הם פונו. זה לא היה קל, כי אני חושבת שאפילו למבוגרים לפעמים זה טיפה יותר קשה. יש להם יותר מדי דברים שהם מקובעים במהלך השנים, שהם צריכים כאילו להיפרד מהם. כל בית ספר יש לו את הסגנון שלו, את המדיניות שלו. חלק מהמורים, מהמנהלים גם לא יכלו לשבץ אותם מיד במערכת. חלק מהמורים פתאום הרגישו שהם לא באים לידי ביטוי, נתנו להם לעבוד מספר שעות עם תלמידים, והיו מורים בעלי תפקידים שהרגישו אפילו שלא יודעים להעריך אותם בדיוק, והיה צריך גם לתווך את השילוב של צוות המורים עם המנהלים, עם צוות בית הספר. אבל שמרנו על קשר, היינו נפגשים פעם בשבוע בזום ושומעים, כל אחד היה מספר גם חוויות, היינו עושים פעילויות הפגה כאלה, ואז באמת היינו שומעים כל פעם מישהו אחר סיפר על ההשתלבות שלו בבית הספר, ואז החלטנו להוציא מין טופס כזה שכל אחד כותב מה הוא היה רוצה לקחת מהבית ספר שבו הוא עובד, איזה דברים אנחנו כבית ספר עוזיאל יכולים ללמוד מהמקום שבו אנחנו נמצאים. זה היה משהו כזה שנורא רצינו לראות את התקופה הזו כמשהו שהוא חיובי. ברגע שאני באה עם מבט של לראות מה טוב במקום אחר, אני כבר באה בגישה טובה ומנסה לראות את הטוב. זה מאוד עזר למורים להתחבר לבית הספר, עד כדי כך שממש הם היו שותפים לאירועים שהיו שם ולשמחות ולכל בכלל חלק מבית הספר, כשתמיד תמיד המפגש בינינו היה משהו שהוא היה טוב ומזכיר לנו באמת את המשפחה הזו שנאלצנו להפריד אותה בתקופה הזו. יפה. אילנה, בעלך נמצא במילואים, ואת רוב שעות היום, רוב הימים נמצאת במלון. רחוקה מקרובי משפחה, רחוקה מכל המוכר לנו. איך את מתמודדת, מה עוזר לך לעבור את התקופה הזו, ומה גרם לך לקחת חלק בצוות ההובלה של המלון? קודם כל אני אומר שבאמת איך שהגענו למלון, עוד לפני כן כאילו פנו לבעלי וביקשו שהוא יתגייס למילואים, והבנו שזה משהו שהוא הולך להיות לתקופה ארוכה. המזל הוא שהייתי עסוקה וניסיתי כל הזמן להשיג את עצמי, ובאמת הייתה המון עבודה, אז לא פגשתי ממש את הזמנים של לבד, אבל מעל הכל זו הייתה מין תחושה טובה להיות שותפה למה שקורה כאן במדינה, לחלק הזה. נמצאים במלחמה ולפעמים אתה רוצה ככה לעשות איזה משהו כדי להרגיש חלק מכל מה שקורה כאן, איך אני יכולה לעזור למה שקורה כאן במדינה. להזכירך מנורה, הייתה כאן תחושה של אחדות מאוד גדולה, כל אחד, אנשים יצאו מגדרם כדי להתנדב ולעזור לחיילים, למשפחות, למפונים, לדרום,
ואני הרגשתי שחלק מזה זה באמת לשלוח את בעלי למילואים כמתנדב. הוא יכל גם לא להסכים, וזו הייתה הרגשה טובה שגם הוא עד היום אומר שהוא מרגיש שזה חלק מזה, שהוא שותף למדינה הזאת, לארץ הזאת, שאנחנו כל כך רוצים לחזור לימי השגרה. אני לא אומר שאין את הרגעים שזה קשה, ואין את הרגעים שרוצים באמת להיות עם המשפחה רחוקה, אז אנחנו מדי פעם נפגשים, שוכרים איזושהי דירה ועושים איזשהו מפגש משפחתי, ונמצאים ביחד עם כולם. אבל מעל הכל באמת התחושה הזו של השותפות לעם, לארץ, נותנת כוח באמת להמשיך ולעשות את מה שאנחנו עושים. ובעזרת השם זה רק מקדם אותנו ומקרב אותנו לימים טובים יותר. אז קודם כל, יישר כוח לבעלך שהתנדב, כמובן בתמיכתך ועזרתך. אילנה, מה המסר שלך לתלמידים ולהורים בתקופה הזו של הפינוי, שסופו עדיין לא ידוע? אני חושבת שאחת המטרות שגם אני הצבתי לעצמי, ואני חושבת שאנחנו צריכים לקחת מהמקום הזה, זה איך אנחנו צומחים מתוך המשבר הזה. מה בעצם אנחנו יכולים ללמוד, ואיזה מתנות אנחנו יכולים לקבל מהמצב הלא פשוט שאנחנו נמצאים בו. אז קודם כל, פגשנו באנשים מדהימים, שאני לא יודעת אם היינו פוגשים אותם, אם היינו נשארים במקום שלנו בקריית שמונה. נפגשנו עם עם ישראל היפה בכל גווניו, בכל מקום שהלכנו פגשנו אנשים מדהימים שפתאום גילינו איזה עם יפה וטוב יש לנו. ואחד הדברים שכל הזמן אני מנסה לשדר גם לתלמידים וגם למורים, זה לראות את הטוב, לראות את הטוב במקום שאנחנו נמצאים, לקטר ולראות כמה קשה, לא קשה, זה דבר שמיד אנחנו יכולים להישאב אליו. אבל בואו נרוויח את המקום הזה. התלמידים זכו להכיר מקומות ובתי ספר, סגנונות, שהם לא בטוח היו פוגשים אותם, הם היו ממשיכים בשגרה. אנחנו גם כאנשים פגשנו גם אנשים, גם מקומות, גם הכרנו סוג אחר של חיים בארץ. אנחנו מכירים את קריית שמונה, ועל פי רוב, פה, שם, השתלמויות, מקומות לא ממש חוויה של מקום. נחשפנו לכל כך הרבה דברים, למרות שזה לא מתוך בחירה, למרות שזה מתוך אילוץ, לא תמיד במקום הכי טוב וחיובי, אבל בואו נראה את הדברים האלה, בואו נראה את הטוב, ונראה איך אנחנו יכולים דווקא לצמוח מהמקום הזה. אני חושבת שגילינו בעצמנו, כל אחד, באיזה תחום שהוא, גילינו כוחות שלולא האתגר הזה שעמד בפנינו, אני לא בטוחה שהיינו מגלים אותם בימים כתיקונם. וזו מתנה, זו מתנה שאנחנו צריכים לקחת אותה עם כל הקושי, לקחת ולדעת שכנראה יש בתוכנו כוחות גדולים וטובים, שאנחנו יכולים באמת לקחת אותם למקום טוב, שחלק מזה זה למשל מנורה, מה שגם את עושה ומה שאני שותפה אליו, צוות של המלון שהחליט, הגענו למלון והבנו שאנחנו צריכים לקיים איזשהו שגרה במקום הזה, אנחנו לא איזשהם אורחים שבאים אנונימיים לכמה ימים, יושבים, אוכלים את הארוחה שלנו אולי במשותף עם אנשים שאנחנו לא מכירים. הבנו שאנחנו צריכים להקים כאן איזשהו הוואי של קהילה, וכל אחד תרם את התרומה שלו בתחום שבו הוא עסוק, וגם לא, כלומר אנשים שבאו באמת היו מוכנים לבוא ולאסוף את הקהילה כאן ולהתחיל עם פעילויות, בהתחלה עוד לא היה בית ספר אז דאגנו למרחב חינוכי לתלמידים, לגנים, למעונות, פעילויות חברתיות, טיולים, כל הדברים האלה, כל אחד בא ונתן מהיכולות שלו ומהמקום שבו הוא ראה לנכון לתרום לאנשים במלון, וזה נעשה בצורה מדהימה עד כדי כך שיש מלונות שאפילו נתנו להם כמה טיפים איך אפשר באמת לבנות קהילה במצב כזה. ואני חושבת שבאמת הגענו לאיזושהי ישורת מאוד מאוד טובה, יש כאן אווירה חיובית, אנחנו מנסים ליצור אווירה של משפחה, מה שכאילו כל אחד איבד איפשהו כשעזב את הבית. אני חושבת שהגענו למקום הזה.
וזה באמת בזכות זה שהבנו שאנחנו יכולים לראות את הטוב גם במשבר הגדול שאליו נקלענו. אני מסכימה עם כל מילה שלך, אילנה, אני בדעה שלך, ואני שמחה מאוד ומעריכה מאוד שהסכמת להתארח בתוכנית שרשרת מפונים מהצפון, כמובן, מקריית שמונה, ואני מקווה שבקרוב מאוד נחזור לביתנו ותחזרי לנהל את בית ספר עוזיאל עם כל התלמידים שלך ועם כל המורות שלך, ותודה רבה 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 מאוד, אני מודה לך מאוד אילנה יקרה. תודה רבה מנורה, ואני שמחה שבדרך לא דרך נפגשנו, ובאמת ראינו איך אפשר להכיר דמויות גם בתוך העיר שלא הספקנו להכיר. נקווה שנעשה רעיון כזה כשנחזור בעזרת השם לקריית שמונה, ונראה איך זה לחזור לשגרה. תודה רבה על ההזדמנות. תודה גם לך, תודה רבה, יום טוב.